לכולם. נדבר היום על פרשת כי תשא. פרשת כי תשא מופיעה באירוע החמור ביותר בתורה, שזה חטא העגל. 90 יום אחרי יציאת מצרים, 17 בתמוז, חטא העגל. משה רבנו הוציא את ישראל ממצרים, קיבלו את התורה בשישה בסיוון, עלה 40 יום להר, הביאו משבע עשר בתמוז, הוא יורד והוא שובר את הלוחות. אני רוצה לדבר על שתי נקודות שאני חושב שלא שמים לב אליהם כשמדברים בנושא של חטא העגל. כולם שואלים את השאלה הקשה, איך ייתכן שעם ישראל חטא בחטא העגל? עם שראה את הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר משה רבנו, השמע עם, אלוהים מדבר אליו, יש כזה דבר? עם שלם שומע, זה לא נביא, זה 600 אלף איש, אנשים, נשים, טף. ואתם כולכם חייתם. חוויתם יציאת מצרים, וראיתם ניסים ונפלאות, מן, מים במדבר, ענני כבוד, הכל ככה פתאום ברגע אחד אתם מסכימים לאבד הכל. הרי בואו נחשוב, אפילו לא התאבלו על משה רבנו, איך קורה כזה דבר? אני הסברתי את זה שבוע שעבר, אמרתי, זה דומה בדיוק, תחשבו, אדם חשוב שהוא מת, לא מת כלי, שמו עליו תכריכים, קברו אותו. באמצע הלילה הוא מתעורר בקבר. מתחיל לחפור, יוצא חוצה, חוזר לבית שלו. עכשיו הוא פוחד, הוא הולך עם תכריכים ברחוב, וכשהוא מגיע הביתה, לא בגלל שהמשפחה שלו שמחה, שהוא בא, הוא עומד בחלון, לפחות על הילדים שלו רוקדים, שמחים, הוא נפגע, מה הוא רוצה? הוא רוצה לחזור בחזרה לקבר. אומר, מה זה, זה כל כך מהר שכחו אותי? פה משה רבנו, איזה אכזבה נוראה. כאדם, בלי קשר למשה. רציתי לכם מצרים, סבלתי עבורכם. כשהייתי בן 17, יצאתי, ראיתי איש מצרי מכה איש עברי. הגנתי על העברי, בגלל זה נאלצתי לברוח כל החיים שלי. למדיין. עשרת המכות, הפחד מפרעה. הבאתי אתכם לים סוף, קראתי את הים, בציוויו של השם, נכון. כל התלונות שלכם עליי. יתרו פגש את משה, אומר לו, מה זה העם עומד עליך מבוקר ועד ערב? אומר לו, כך זה, כי יבוא העם לדרוש אלוקים. רוצים כולם לשמוע את התשובה. משה אומר להם, ובאיזה... אז מה? שש שעות, לפי התוכנית שהם התבלבלו, שש שעות הוא לא הגיע, כבר עגל זהב, כבר. אני אדבר על הנקודה הזאת, ואחרי זה נדבר על מה שעשה משה. קודם כל, למה חטאו? אז כולנו חושבים שכדי לחטוא בחטא העגל, צריך להיות אדם נוראי, צריך להיות רשע מרושע, לעבור על הדיבור הראשון, בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך. לא צריך להיות רשע. מספיק להיכנס קצת לפניקה. ואני אסביר איך האהבה שלהם למשה התחלפה בו ברגע לשנאה גדולה. משה רבנו, הוא זה שנתן להם את הכל. תארו לעצמכם, בואו ננסה לחשוב, שני יהודים במחנה ישראל, כשמשה לא מגיע. מה אומר אחד לשני? ראובן פונה לשמעון, שמעון, משה לא בא? מה עושים? שמעון אומר, אני מאוד מודאג. אתה יודע, האמן שירד לנו כל יום כנראה שמחר בבוקר לא יבוא. וראובן אומר לו, אתה מדבר על האמן? ומה עם המים? ופתאום מתערב לוי בשיחה. עכשיו, חודש יולי, זה תמוז. חם מאוד, ירדו לנו ענני כבוד, נשרף כולנו במדבר.
משה הזה, היה צדיק, מה, הוא לא יודע שהוא הולך, שהוא עוזב, אולי בכלל לא הלך לטייל, אולי לא עזב אותנו. איזה רוע, איזה חוסר אחריות, להביא 2 מיליון איש למדבר. אז ברגע, האהבה הגדולה של משה הופכת להיות לשנאה, משה עזב אותנו, ברח, השאיר את כולנו פה באמצע בלי כלום. הפניקה, התחושה של פניקה, גורמת לאדם להגיב לא בצורה נורמלית. אם נסתכל, זה לא רק משה, זה כולנו מגיבים, כשנכנסים לפניקה, איך אדם מגיב. אדם לא תמיד חושב בצורה רציונלית. אם עם ישראל היה חכם, באותו רגע, קצת מתינות, היו אומרים, עושים אספה עוד שעתיים. מתאספים זקני העם, לראות איך מנהלים, אנחנו נמצאים במצב מסוכן, במדבר, אנחנו יודעים מה יהיה אם ישארו ענני כבוד, אם יהיה לנו לחם מחר בבוקר, אם יהיה מים, ובודקים מה צריך לעשות. אז זה לא היה. לא היה את ההתמהמהות, ולכן אהרון הכהן, מה הוא אמר? הוא אמר להם, תנו לי לעשות את העגל, כי הוא רצה להתמהמה. הוא רצה שלא יהיה פניקה, הוא ראה שהעם בפניקה. זה מה שאהרון ניסה להרוויח זמן. הם ישר התהפכו לכזאת שנאה, נעשה לנו אלוהים, הם אמרו, מי יכול היום להציל עם כזה במדבר? 2 מיליון איש? רק כוח אלוהי. אז בואו נעשה לנו אלוהים אשר ילך לפנינו. אומר הרמב"ן, למה הם עשו העגל דווקא? כי הם זכרו שכשהיו בים סוף, משה ניסה לקרוע את הים, הים לא נקרע. מה עשה משה? הקריב את הארון של יוסף עד המים, ואז הים נקרע לשניים. אז הם אמרו, הים נקרע בזכות יוסף, שיוסף מה הסמל שלו בשבטים שור, בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו. אלה אלוהיך ישראל, זה השור, הוא יביא לנו את השפע. ואז הם עשו להם צלם תבנית שור. אבל זה, שוב פעם, כל זה, זה תחושת הפניקה שהייתה להם, שהיא גרמה להם לאבד את העשתונות, ולחטוא בחמורי חמורות. הגמרא אומרת, עד יטיל אדם אימה בתוך ביתו. הגמרא מסכת גיטין, דף זין אומרת שאסור לאדם להפחיד את בני הבית שלו, גם בתורה. שהיה אדם, שהיה קפדן מאוד בהלכה, וביקשו להאכילו דבר גדול. הוא היה קפדן. ומה קרה בבית שלו? פעם אחת הביאו בשר, לא היה כשר. לא הורידו את גיד הנשה. אשתו פחדה. הוא יגיע עכשיו לאכול, לא ימצא אוכל. מה, אז לקחה את הבשר, שמה בשיר? נתנה לו. למה כל זה? מהפחד. אני פעם באה לאישה אחת, ושאלה אותי איך לחזור בתשובה. אמרה לי שהיא פתחה בשבת את המקרר, אחרי שבעלה יצא לבית כנסת, והיא רואה שהמקרר דלוק עם האור. היא נבעלה, סגרה. אחרי זה היא מסתכלת, רואה שהפלטה, הלחץ היה בחורף, שכחה לשים את הטקע של הפלטה. היא אמרה, בעלי יבוא, יהיה לי גיהינום השבת. מסכנה מה עשתה? הכניסה את השקע, את הטקע של הפלטה, פתחה את המקרר, סובבה את המנורה. אמרתי, את אנוסה, אין לך מה... אמרתי, מי שצריך לחזור בתשובה, זה בעלך, שגרם לך לכזה פחד, ולכזה סיוט בבית. לפי ההלכה, דברים כאלה, הגבר צריך לעשות לפני שהוא יוצא. האישה מסכנה כל היום מבשלת. נכנסת להתקלח לכבוד שבת, להתכונן לשבת קודש. כתוב בהלכה, צריך אדם לומר בתוך ביתו, ערב שבת עם חשיכה, הסרתן, הרבתן. זאת אומרת שכל הדברים האלה האחרונים, ההכנות הקטנות, זה הגבר צריך לעשות, ולא האישה. ואתה מבין?
זה הפחד, הפאניקה גורמת לבן אדם לעבור על העבירות חמורות שבחמורות. הנה, השבוע התבשרנו על דבר נורא והיום. נורא והיום. אדם פה ברעננה, אני רק רוצה להסביר לכם איך זה עובד. אני לא בא לדון, ואני מספר רק דברים, אני אומר לכם נתונים פשוטים. אדם רב עם אשתו, היה להם ריב שהגיע לפסים אלימים. כשאדם רב עם אשתו, היכה אותה, לא יודע מה עשה, היא הלכה לבית חולים, הזמין המשטרה, הוא ברח עם הילד. מה הפחד שלו? הוא ברח עם הילד כבריאת מחדל. לקח את הילד איתו, הוא רצה להתאבד. אבל הילד איתו. הרג את הילד, הלך לתחנת רכבת בבית יהושע, קפץ על הרכבת כשהרכבת עברה, ונהרג. פה השבוע. נורא והיום. נורא והיום. אה, לא יודע צדיק, מה יודע צדיק? הרג את הבן שלו, צדיק. טוב. אני רק מסביר לכם, מה אני מסביר פה? אני לא אומר עכשיו, אני לא אומר צדיק רשע, אני רק אומר, אני לא נכנס לנושא. אני אומר, תראו, אני רק אומר, אני אומר, תראו דבר פשוט, מה אני רוצה להסביר? אני רוצה להסביר לכם נקודה, אני לא בא עכשיו לדון בנושא צדיק, לא צדיק. אני אומר, תראו מה פאניקה, היא יכולה להביא אדם. כשהבן אדם כנראה נתן מכה, הביא שהוא עבר את הגבול, לדע איך להתמודד עם עצמו, פחד ממעצר, לקח את הילד, ברח, כדי שכנראה אשתו תראה את הילד איתו, ותנסה לבוא אליו משהו ולהתפייס ולסדר את הסיפור. שהוא ראה שזה נמשך עוד יותר, שראה שמתחילים לחפש אחריו ולסגור עליו, מפניקה, עשה את מה שעשה. אני לא אומר עכשיו, לא צודק, לא, אני לא נכנס לנושא, אני רק מסביר מה אדם יכול לעשות בשעת פאניקה. ולכן, יסוד היסודות, בכל התורה כולה, יישוב הדעת. יישוב הדעת, לומדים את זה מבלעם הרשע. בלעם הרשע, כשבאו אליו שרי מואב עם שרי מדיין, מה הוא אמר להם? לינו פה הלילה ואשיבה אתכם דבר. תשען, איך אומרים בעברית? תשען, תן לי לישון על זה לילה. כתוב בספר חסידים שהיה אבא עשיר מאוד. והיה לו בן, שהבן הזה היה טיפוס, הוא לא יודע להתאפק רגע אחד. כל הזמן, כל הנזקים שהוא היה עושה, אבא היה מגיע לתקן אותם אחר כך. אבא יזקין, ו... פנה לבן שלו, אמר לו, תשמע, אני הולך בדרך כל הארץ, דבר אחד אני מבקש ממך, אני רוצה שתשבע לי בספר תורה, שמעולם לא תעשה משהו, מעשה מסוכן, אם לא ישנת לילה. טוב, הבן הזה היה נשוי, נפטר האבא שלו, השאיר לו ירושה גדולה, באו רימו אותו, היה תמים. לקחו לו את כל כספו של הילד, הבן, והוא לקח הלוואות בשוק האפור. וזה. התחילו לרדת לחייו, לאיים עליו, מסכן, בין לילה, ברח. אמר לי, אשתו, אני לא יכול להגיד לך לאן אני הולך, יהרגו אותי, החיים שלי בסכנה. נעלם מהאופק 15 שנה. בלי מכתבים, בלי שום דבר, שלא ידעו איפה הוא, מסכנה אשתו מחכה, עגונה. אחרי 15 שנה הרוויח הרבה כסף, כדי לשלם את כל החובות שלו, וכדי לפרנס את משפחתו בכבוד, והוא חוזר לעיר, איפה שהוא גר. מגיע לעיר לקראת ערב, הוא כבר לא מזהה את העיר. הרחובות השתנו, שווקים. עד שמצא, שלחו אותו, אמרו לו, זה עובר חמש דירות איפה, למצוא איפה אשתו, את הגרה, בסוף מגיע לאיזה סמטה, רואה בקעה קטנה, רואה אור דולק, מסתכל מהחלון לפני שהוא נכנס, רואה את אשתו, יושבת בשולחן, עם בחור צעיר, יפה תואר, ומדברת בחיבה גדולה, הוא, מה? כך היא בגדה בי, רצה להיכנס, להרוג את הבחור, להרוג את אשתו ולהתאבד. כמה דקות,
ככה הוא כול בסערה. הוא אמר, רגע, נזכר מה שאבא שלו אמר לו. התחיל להרוץ ברחוב כמו משוגע, ולצרוח צרחות אימים מהזעם שלו. עשה איזה בית מלון בסוף העיר, כל הלילה בכה. בבוקר הוא נרגע קצת, אמר, אני בדיוק שלא נהרוג, אשאל לפני כן, מה קרה? חשב, אולי ללמד עליה כף זכות, 15 שנה עזב אותה בלי להגיד, מגיע הביתה, היא פותחת את הדלת, רואה אותו מתעלפת, לא מכיר אותה, היא בוכה, כמה התגעגעתי אליך, מה כמה התגעגעת אליי? מי זה הבחור הזה שהיה פה אתמול? אמרתי לו, תגיד, אתה לא מתבייש? אתה שכחת שעזבת אותי שלושה ילדים? הבן הגדול היה בן 5. הבן הזה, כדי לשלם את החובות שלך בשוק האפור, מגיל 5 התחיל לעשות ספונג'ה אצל אנשים, לעבוד. הילד הזה אפילו לא ישן בבית מרוב שהוא עובד קשה. כשהוא בא, אני מפנקת אותו, מכינה לו ארוחה, יושבת איתו, מדברת על ליבו. כמעט היה הורג את אשתו ואת הבן שלו. זה הנמהרות. רבי ידעיה הפניני אומר, פרי החיפזון חרטה. גם הוא נחפז. מה יעקב אבינו אמר לראובן? פחז כמים אל תותר. ראובן עשה אותו דבר. רחל אמנו נפטרה. יעקב אבינו היה בשבעה של רחל. היה לו צער גדול עדיין, היה קשור אליה נפשית. היה אוהב אותה. מה עשה? כדי להזדהות עם רחל, שם את המיטה שלו באוהל של בלהה. ברוח הקודש אמרו לו, שצריך שיהיו לו 13 ילדים. מניין אחד. בא ראובן, אמר, ככה, עושים כבר, אמא שלי לפני השפחה. אמא שלי לא שפחה. מה הולך לאור של שפחה? אך נכנס בקר הגדול, שבר את כל מה שהיה באוהל, לקח את המיטה של אביו, שם את זה באצליה. מעלה עליו הכתוב, כאילו חס ושלום עשה עבירה עם בלהה. למה? הוא מנע מבלהה את הילד ה-13 של יעקב, ולכן ראובן הוא בכור, בכור לוקח פי 2. מה עשה יעקב אבינו? לקח לו את הבכורה שלו, אמר, אתה מידה כנגד מידה. הורדת לי את בן ה-13, איבדת את החלק הכפול שהיה לך בבכורה, לקחת הבכורה ממנו, ונתן אותה ליוסף. מה כך היה חושב? אפילו היה הולך מדבר איתו. בכור, מדבר עם אבא שלו. לא להגיב אף פעם, גם רואים את זה אף פעם בראובן, שיעקב אבינו לא רוצה לשלוח את בנימין. מה אומר לו ראובן? אבא, אני לא לוקח את בנימין, אם אני לא מחזיר אותו, תהרוג את שני הבנים שלי, את שני הבנים תמיד. אמר לו יעקב, בכור שוטה, בנים שלך זה לא הבנים שלי? איזה דבר אתה מדבר? איזה שטויות. יהודה חשב, אבא, אני ערב, אם אני לא מחזיר לך את בנימין, אני חוטא לך בעולם הזה ובעולם הבא. אז זה אני מוכן לקבל, זה הערבות. ולכן יהודה הוא מלך. למה ליהודה יש שיקול הדעת? מלך זה הלב שלו, הוא חזק. הוא לא מתרגש במצבי לחץ. זה מלך. אדם, מה זה מנהיג אמיתי? מנהיג אמיתי זה ששום לחץ לא פועל עליו. שום לחץ. הוא מנהל את המדינה בלי קשר מה קורה אצלו בבית, מה קורה בחוץ, מה אומרים עליו, מה לא אומרים עליו. ככל שהבן אדם פחות נלחץ, יכול יותר להנהיג את הציבור. אדם שהוא בשעת לחץ, הוא מאבד את הראש, הוא משתגע, הוא משתולל, לא יכול להיות מנהיג. איזה מנהיג זה? זה לא מנהיג. עם ישראל זה מה שקרה להם. עושים דיאגנוזה. מה היה המצב של עם ישראל? זה הפניקה שהיא הובילה אותם לחמוש בחטאים, לעבודה זרה. לעבודה זרה. עכשיו נדבר על הנקודה השנייה. בזה אני 10 דקות.
משה רבנו, שאלה גדולה. מתי משה רבנו ידע שהם חטאו בחטא הרגל? רק כשהוא הגיע למטה? לא, יפה, הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך, רד, כי יש חטא עמך. אז תגידו לי שאני אשאל אתכם שאלה. ויפן משה, ויקח את שתי הלוחות עמו, ויפן וירד. למה הוא לקח את הלוחות? הרי הוא ידע, אני אומר לכם שמשה רבנו, לקח את הלוחות כדי לשבור אותם מההתחלה. בוודאי! עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך, רד, כי שיחת עמך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תן לי, אני אחלה אותם. משה נופל לפני הקדוש ברוך הוא אומר, אל תיגע בהם. והקדוש ברוך הוא אומר, בסדר, הוא עוד לא אומר, סלחתי. הוא אומר, בסדר, אני לא אחלה. אחרי זה משה יורד, עם הלוחות, נכנס לתוך מחנה ישראל, עומד מול העגל, כתוב, אפילו שחזל אמרו, מה שאמרו שזה היה כבד ונפל לו מהידיים, בפסוק זה לא כתוב, בואו תקראו את לשון הפסוק. אני קורא לכם את לשון הפסוק. סתכלו, לא כתוב ויפלו מידיו הלוחות, כתוב וישלך מידיו את הלוחות, כשהוא ראה שהם נפלו, הוא ראה שזה לא נשבר לגמרי. וישבר אותם תחת ההר. לקח, ראה שזה לא נשבר, כנראה שזה התפרק רק לשתיים, לקח הרים ושבר. ואחרי זה, מה התורה אומרת לנו? בסוף התורה, לכל האותות ולכל המופתים, ולכל היד החזקה, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. חזל אומרים, אותות אני מבין. מופתים אני מבין. מה זה יד חזקה? איזה יד חזקה הוא עשה? יד חזקה זה שהוא שבר את הלוחות, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ישר כוחך ששיברת, תודה משה ששברת את הלוחות. ואני שואל אתכם שאלה פשוטה. משה לא מדבר מילה, שובר. וזהו. הוא ידע שהוא מוריד את הלוחות והוא שובר אותם. למה הוא עשה את זה? זה תירוץ יפה. אני אגיד לך תירוץ יותר טוב. הרי הוא הוריד. אתה מסביר שהוא ראה את הריקודים. אני שואל אתכם שאלה, הוא ראה שעם ישראל לא מוכן ללוחות. הוא ידע שעובדים. אני חושב שהוא לא ידע. הקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לו הכל. ראה תשחייתם רצו להם אלוהי זהב. הנה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עשו לו אלוהי זהב, וישתחוו לו, יסבחו לו. ויאמרו אלה אלוהיך ישראל. זה תירוצים של בעלי המוסר, שאומרים, את הריקודים. אני לא מקבל את זה. לא בגלל הריקודים שאומרים את הלוחות. לא. יש פה נקודה... יש פה תשובה הרבה עמוקה ולדעתי הרבה עמוקה. יש מצב ככה, בחינוך. אני אומר, בואו נחשוב אחרת. מה היה קורה אם הוא היה צועק? רשעים! עובדי עבודה זרה! מה היה קורה? לא, מה ישראל היה עושה? היו מתרצים, תירוצים. אבל לא אשמים. הגעת באיחור. איפה היית? רצינו. היית כשמשה בא ואומר לאהרון, מה עשה לך העם הזה? אהרון עונה לו. הוא אומר, אל יחר אדוני, אתה ידעת את העם, כי אל תכעס. משה הבין שתירוצים, הוא לא רצה לשמוע תירוצים. משה רצה לגרום לעם ישראל, זעזור. מתי אדם מזדעזע באמת? כשאדם רואה שהוא עכשיו, ברגע הזה הוא מפסיד את הכל, הוא יישאר בלי כלום. אין לוחות, אומר משה, אין הסכם בין חיים הקדוש ברוך הוא, הכל בפרק. נגמר הכל. נגמר הכל, לא יהיה לכם מן מחר, לא יהיה ענני כבוד, אני גם הולך מגן, אין כלום. נגמר הסיפור! לא נדבר. כשהוא עשה את זה, הוא לא דיבר מילה. שבר? נגמר הסיפור עם הקדוש ברוך הוא. ואז, עם ישראל, זה גרם להם לחפש את התשובה. הגמרא אומרת, שמתי עם ישראל התחיל לשכוח את התורה? כשנשברו הלוחות. אין אדם עומד על דברי תורה,
אלא אם כן יכשל בהם. עד אז, כל התורה בליבם, לא היה להם שכחה שולטת בהם. אין. תחשבו, הם ידעו את כל התורה כולה כשהם חטאו את חטא העגל. ידעו הכל. מתי אתה נדבק בשם יתברך? שאתה פוחד לאבד אותו. את הנקודה הזאת, וזה אמר הקדוש ברוך הוא למשה, זה יותר חזק מכל הדיבורים שאתה יכול לדבר. יישר כוחך ששיברת. אם לא היית עושה את זה, הם מקבלים מתנה. עם ישראל, תחשבו. הם הרגישו כמעט שהם עשו טובה לקדוש ברוך הוא שהם קיבלו את התורה. תחשבו, אתה לא לוקח בן אדם רחוב. דוק. אתה בא, נותן לו מתנה ראשונה. הוא אומר, תודה רבה, מקרב לב. נותן לו מתנה שנייה. ממש תודה. שלישית, רביעית, חמישית. בסוף מה לא, מה הוא אומר? אם הוא נותן לי, נראה שהוא חייב לי, אני לא מכיר את עצמי כמה גדול. זה מה שקרה עם עם ישראל. עם ישראל זה היה עם עם מנטליות של העבדים. עבד, הוא יודע שהוא בבית סוהר כל החיים, אין לו אחריות על שום דבר שהוא עושה. מה יכול להיות יותר מהעבד? מה יכול להיות יותר מהעבד? תחשוב, תסתכל בבית סוהר, תיקח פושע, שדמו אותו, יש לו, למתי, היום יש מאסרי עולם מצטברים. לקחו בן אדם, דנו אותו 150 שנה בבית סוהר. האדם הזה, אם תשים לידו אדם שיעצבן אותו, דבר הכי קטן הוא יהרוג אותו. מה יקרה? ישימו לו עוד 70 שנה בצוהר? עוד 70. מה יש? עם ישראל זה היה עם של עבדים. יצאו ממצרים, במנטליות, הם גיבים בדיוק כמו אפריקאים. באפריקה, שבטים, שום דבר. יש את המשפט הזה, הידוע בערבית, הבעל אורבח. תהיה טיפש, תרוויח. תירוצים לכל דבר. מתנערים. בא משה רבנו ואומר, יש שבירת הכלים, יישבר הכל, לא יישאר כאן כלום. אם לא תשתנו, לא יישאר שום דבר. אותו משה שבכה. הרי משה היה אוהב את עם ישראל. יכל משה לרדת למטה לומר לעם ישראל, אתם יודעים מה קרה למעלה? הקדוש ברוך הוא רצה לחלות אתכם. אני התחננתי. התפללתי לפניו, תראו מה עשיתם. היום תרוצים, תרוצים, לא מרגישים כלום. אסור לו להגיע להם דבר כזה. הם לא יהיה פה שום תיקון, שום דבר. מה עושה משה רבן? שומר לעיני כל ישראל. אשר עשה משה לעיני כל ישראל. משה נכנס באמצע ושבר. צריך להסביר תמיד לבן אדם, כדי להימנע מהחטא, את עומק התהום, את הריק שהוא יהיה בו. לא לבוא לבן אדם, בלי לדבר הרבה. לא לבוא להגיד, למה עשית? למה עשית? יש לו תירוץ. אסור למה. תצייר את הנקודה הריקה מול איזה בור, איזה תהום אדם עומד. זה גורם לבן אדם להבין יותר טוב מכל דבר. משה עשה פה אקט חינוכי מהמדרגה הראשונה. הוא לא הסביר, הוא לא נכנס בהסברים, לא בוויכוחים, למה עשיתם, למה לא עשיתם, שום דבר. שבר שבירת הכלים, ועל זה אמר לו הקדוש ברוך הוא. יישר כוחך ששיברת. משה הוריד את הלוחות מלמעלה, על מנת לשבור אותם. על מנת לשבור אותם. הוא עשה את זה. ולכן, לוחות ושברי לוחות מונחים בארון. למה? מה נתן קיום? הרי בלוחות השניות לא היה מתן תורה בחזרה. למה משה רבנו לא עשה מתן תורה בחזרה? המתן תורה, מתי הוא המשיך? כשנשבר הלוחות. זה היה מתן תורה. שהבינו שאם לא יהיה תורה, פירושה של דבר שנמחק הכל. לכן הלוחות השניות כבר לא היו באותו דרגה. הלוחות הראשונות יש בהם קדושה לא פחות מהלוחות השניות. כי עצם השבירה שלהם חיזק את עם ישראל. התכלית, מה זה התכלית? התכלית זה הדבקות של עם ישראל בשם יתברך. מה זה משנה אם זה שלם או שבור? אם השבירה גורמת להדבקות, זה התכלית. וזה הנקודה, מה שחזיר את כל עם ישראל בתשובה בנקודה הזאת של
שבירת הלוחות. לא רואים במקרא שהם חזרו בהם והתנצלו. ודאי, בוודאי. כתוב. באים עם אחורת רק. והיום ראשי אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה. ואתה העלה השם, אולי אחת רבה אחתכם. פעם שנייה הוא רוצה כיפור, יום כיפור. שסחתי כדבריך. ודאי, ודאי, והנה, ויגוף השם את העם. וכתוב אחרי זה, הנה, דבר השם משה, לך, עלי מזה אתה והעם, וכו'. וישמעם את הדבר הזה, והתאבלו, ולא שתו איש עדיו עליו. היו בצער נוראי. בסופו של דבר, כולם חתום, מה זה ערב רב? זה לא משנה, הפניקה, אנחנו הסברנו, הערב רב שמו פניקה, עם ישראל נגרר. הערב רב התחילו, אבל עם ישראל חתום. חטא העם, חטא העם, חטא הגדולה. אבל זה לא רק הערב רב, בסופו של דבר, כולם חתום. חוץ משבט לוי, בסדר, הצטרפו. בסופו של דבר, כולם אשמים. הוא כעס על כולם, הוא הראה לכולם. זה הנקודה, מה שרואים פה. בואו נתרכז בנקודה, הערב רב זה עוד עניין לפני עצמו. הערב רב היה תערובת. תערובת בגויים, זה היה גויים שבאו ואמרו שלפני שעם ישראל יצא ממצרים הם מאמינים בשם. הירא את דבר השם, אין ניסת מקנהו, שלא יחילו לשם, הם באו ואמרו אנחנו עזבנו את פרעה. שלא יגידו, היהודים לא לוקחים את האנשים המאמינים בשם, אז לקח אותם משה, יחם עליהם. הוא לא יכל, משה לא יכול לדון על פי הלב. הם באים ואומרים, שוברים את העבודה הזרה של מצרים, ואנחנו דבקים בשם, אז הוא חייב לקחת אותם איתו. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, אל תיקח. זה הבחירה של משה. זה הבחירה. אם אתה לוקח אחריות, תיקח אותם. משה לקח אחריות. שמשה רבנו עלה לשמיים. אז משה בפרוחותו לא הולך להגיד את חבר'ה, שלא היה כזה מצב של פניקה. תבינו שאני עוד וחוזר. אבל זה היה, גוף עצמו היה הנקודה, זה היה הנקודה שהם התבלבלו. משה ירד באותו זמן, הם התבלבלו, היה יום מונן.